היוטיוב, אני זיו. ואני יניב. אנחנו נלמד אתכם על כל מיני קודים למנות כסף ולעשות את עצמכם במהירות. כן. אבל נתחיל. זיו, כנס למיקמק. בואו ניכנס. אוקיי, נלמד אתכם איך ממלאים הרבה כסף. כן. אוקיי. אתם נכנסים אוקיי, אתם נכנסים לתוכנה צ'ק אנגלין. ולא עושים כלום. לא יודעים אפילו את הסברנו להם על התוכנה. שכחנו סליחה, להם את התוכנה. שכחנו, תקלה קטנה. יש תוכנה. יש תוכנה שקוראים לה צ'ק אנגלין. רואים אותה? זאתי. אתם עושים על 500, מחפשים מהירות. את האינטרנט הנכון שזה הוא. לא יודע איך זה אצלכם, אבל תחפשו, תעשו כאן, ופתאום אתם מהירים, ותלכו למשחק המתנות. וגם כל החברים שלכם שאתם רואים. אבל החברים שלא יודעים שאתם באמת מהירים או שהם מהירים, אז לא משנה. נתחיל. אתם לא עושים כלום, אבל אם אתם רוצים מיליון שקל ככה, אתם צריכים לחכות הרבה זמן. אבל למקרה שהמיקרוקס לא ירדם, אתם צריכים שזה לא יהיה 10 דקות שהמיקרוקס לא ירדם, תזיזו טיפה את הנדנדש כדי שהוא יתעורר. כן, ככה. ועכשיו הגענו לכם. עכשיו תצא. עכשיו בואו נצא ונראה כמה הרווחנו. וזה הכי קטן שלנו. 1837. נכון? וואו, השיא שלנו הוא רק איזה 1,000,000 שקל. כן, שלנו 1,000,000, 2 מיליון, 20 מיליון. אוקיי, אז בואו עכשיו נתחיל. אז עכשיו גמרנו את זה. ועכשיו, ביי ביי. היום נראה לכם איך להיות ערפד. זה אותו קליפ. אוקיי, סליחה על התקלה. אוקיי, אנחנו נראה לכם עוד משהו היום. איך להיות ערפד. איך להיות ערפד, משהו. אוקיי. אוקיי, והדבר הזה רק למנויים, אז לא מנויים, אל תיגעו ואל תעשו. אתם יכולים לעשות, אבל סתם יהיה לכם הודעה. אבל הדבר של היום שדברנו עם הממתקים, זה יעזור לכם להרוויח כסף אם תהיו מנויים. כן. ואז תוכלו לעשות הרבה דברים. תקנו את זה כבר מהר. אבל תקשיבו לי טוב. המנויים והלא מנויים. הלא מנויים אל תתאכזבו, יהיה עוד דברים, יהיה עוד קליפים שיעזרו לכם. כן, נעשה בקרוב עוד מלא. יש לנו מלא דברים. להראות גם לא למנויים. אפילו אנחנו לא למנויים ואנחנו מסבירים לכם דברים. וגם אנחנו עצובים שאין לנו את זה. אבל אל תדאגו. אתם לא צריכים. עוד מעט יהיה לכם כל מיני תיקים ודברים שווים. כן, בקרוב. וגם כסף. כן. עכשיו, אוקיי. מנויים, תסתכלו. וגם על המנויים. אני אלך לחוף. אוקיי, מנויים. תסתכלו. נכנסים לקטלוג הישר. קונים את הצבע האפור שזה רק למנויים. הנה, קניתם. אנחנו לא יכולים לקנות, אז אנחנו רק מסבירים לכם. הסברנו, עכשיו אוקיי? לתלבושת. עכשיו, אוקיי, בוא נלך מלדה. כדי להבקיד את התלבושת הזאת, אתם צריכים לעשות מיקמקש. אתם מכירים את הפרקים, אתם צריכים לעבור את הפרקים, אבל באיזשהו שלב נגלה לכם גם איך לעבור את הפרקים כל כך מהר, נכון יניב? אני אגיד לכם את התשובות, כן. שאם לא תדעו, תגידו לנו. כן, אנחנו נגלה לכם את התשובות במהירות עד שלב 5, שלב 6 אנחנו נעשה עוד מעט. כן. מזל על לב ההר. ואתם יודעים, אין לנו יס אפילו. נכון אנחנו קולים? כן, אנחנו עושים את זה בעזרת דברים או קודים. אתם עוד תראו, עכשיו עזבו את זה, אוקיי? אנחנו רק מראים לכם איך להיות, אני מראה לכם איך להיות ערפד. איך אתה הולך? הנה הנה אתם רואים את אוקיי, תקנו, אתם צריכים 500 מיקמקש, שזה לקנות את החולצה והמכנסיים. עכשיו של אקסל מאוהב, פרק 4. אוקיי, עכשיו בואי נעבור. נעליים. זה בחלל, קשה להגיע? לא, ממש מהר. רק למנויים אבל, רק למנויים. הכל למנויים, שום דבר לא למנויים. אוקיי. הגענו לחלל, תודה לאל. הגענו. בואו נבדוק את האינטרנט השני. אנחנו עושים רק בדיקה? יופי, טוב. אוקיי. חזרנו. רק כן. בדקנו משהו קטן, ללכת אצלנו מצליח. כן, עם הקליפ הזה מצליח. הנה, רואים את הנעליים של הכתומי? הנה, רואים? רואים? הנה הנעליים של השחורות, טובות. אם אתם רוצים יותר נדירות, תלכו המשך. הנה רואים את הנעליים שלו, גם הם שחורות, יותר טובות.
ואז תהפכו לערפד יותר חזק, ותהיו מהירים. ותוכלו לנשוך, תהיו מהירים ממש. אבל אם אתם רואים חתויה, אז אתם יודעים על כל הערפדים, כל הדברים האלה תוכלו לעשות. וההפתעה היא, יש לנו חבורות ערפדים בביוב בשרת קיבי וקוקוס. יש שם ערפדים פעם רק בשרות קיווי וקוקוס. עכשיו נלך לעיר, ושם נלך לביוב. נראה לכם את ההישג של הצינורות, איך להגיע לשלב 11. תעשו וי, נכנסים לעשות אנגלין, עושים 0, נכון, האינטרנט לא זז, לוחצים מלא פעמים, שלם יעזור, ואז מבטלים את זה, ותראו, שלב 11, מגניב, לא? נכון, קול? ככה תעשו ותקבלו את ההישג, וגם תקבלו 46 מטבעות. זה לא הרבה יחסית, אבל כיף היה כאן. למה הורדת את המהירות? כן. שים על 500? אנחנו ממשיכים במהירות. טוב, עזוב. אוקיי, ביי. ביי, יוטיוב. נמשיך בקליפים מחר. מחר, בשעה? לא יודע. עכשיו, גם...